היי חברים, איזה כיף שאתם כאן איתי באתר של טטויה, ברוכים הבאים. היום אני בעצם הולכת להראות לנו איך אנחנו מודדים את האצבע שלנו לטבעת. אז כל מה שנצטרך זה יד עם אצבע, נצטרך סרגל או כל דבר כזה או אחר שאתם יכולים למדוד איתו, אם זה מטר, ואנחנו נצטרך חוט. אז אני במקרה הזה השתמשתי בחוט שאורזים איתו מתנות. עדיף לא חוט אלסטי, אלא משהו שלא יכול להיות גמיש יותר מדי. ועכשיו אנחנו נראה איך עושים את זה. אז אנחנו נבחר איזה אצבע שבא לנו לטבעת החדשה והמהממת שלנו. או זאת, או זאת, או זאת. אני במקרה הזה ילך על האצבע האמצעית. מה שאנחנו עושים, אנחנו בעצם לוקחים את הקצה, שמים אותו בפנים, כדי שאנחנו נוכל למדוד לבד בעצם. אם אנחנו לבד בבית ואין איתנו מישהו שימדוד איתנו. אז אנחנו בעצם נשים כאן את הקצה ונסגור עם הבוין שלנו. ואז נלפף את החוט ונגיע חזרה לקצה. ברגע שהחוט נפגש עם הקצה שוב, אנחנו בעצם מסמנים ככה עם היד, מחזיקים. וזה בעצם ההיקף של האצבע שלנו. את זה אנחנו לוקחים עם הסרגל ואנחנו נמדוד. אוקיי, אז בעצם אנחנו הולכים לשים את זה כאן, בחלק העליון, ונמדוד כמה יצא לנו. אז אתם כרגע רואים את המספרים הגדולים, המספרים הקטנים מסובבים אליי. לי יצא 6. אתם רואים את זה? את ה-6 הזה אתם צריכים לשלוח אליי. ואני כבר אדאג לעשות התאמות. אם צריך מילימטר יותר, מילימטר פחות, חצי מילימטר, כל דבר כזה או אחר, זה כבר אני עושה, אל תדאגו לזה. הכל כדי שהטבעת המהממת והמושלמת שלכם תתאים בדיוק לאצבע שלכם, ושתוכלו ליהנות ממנה לאורך זמן. איזה כיף! יאללה, לכו תעשו את זה.